בסרטון הבא נדגים כיצד להשתמש בטנס דיגיטלי לשיכוך כאבים של יד שרה בצורה הטובה והבטוחה ביותר. בואו נתחיל. ברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. הטנס הדיגיטלי מיועד עבור אנשים הסובלים מכאבים ועוזר לשיכוך והקלה. והנה הוראות השימוש במכשיר. ראשית, נפעיל את המכשיר על ידי לחיצה על הכפתור מצד ימין של המכשיר. המכשיר ידלק. לפני שנתחיל, נחבר את שני החוטים הלבנים מעל המכשיר בסימון A ו-B. את ארבעת הקצוות מהצד השני נחבר לארבע המגרעות של האלקטרודות השחורות. נסיר את הפלסטיק השקוף מהאלקטרודות ונצמיד אותן למקום שהצוות הרפואי המליץ לכם. בחזרה למסך המכשיר, מצד שמאל תראו את מספר הדקות בהן המכשיר יפעל. ניתן להאריך את משך הפעולה על ידי לחיצה על המספר. כל לחיצה תאריך בעוד 10 דקות את משך הפעלת המכשיר. מצד ימין מופיע מצב הסוללה. ניתן להטעין את המכשיר באמצעות כבל ההטענה המגיע עם המכשיר. על המסך מופיעים 6 עיגולים. כל עיגול נותן סוג זרם אחר. ניתן לעבור בין המצבים באמצעות לחיצה עליהם. כמו כן, בתוך כל מצב ישנן עוד 4 אפשרויות. ניתן לעבור ביניהן באמצעות לחיצה נוספת על העיגול. כדי להגביר או להנמיך את עוצמת הזרם, ישנן 2 אפשרויות. הראשונה, לחיצה על המסך משני צידיו, בפלוס או במינוס, והשנייה, בלחיצה על כפתור הפלוס או המינוס מצידי המכשיר. שימו לב, יש פלוס ומינוס ל-A ופלוס ומינוס ל-B. בנוסף, בכל פעם שנעבור בין סוגי הזרמים, העוצמה תתאפס ל-0. לחיצה על הכפתור הכסוף תנעל את המכשיר, צג המנעול יופיע ולא יהיה ניתן לעבור בין המצבים. כדי לשחרר את המכשיר, יש ללחוץ על הכפתור לחיצה נוספת. בתום השימוש, מומלץ להחזיר את האלקטרודות לפלסטיק השקוף, בכדי לשמור עליהן בצורה בטוחה לשימוש הבא. שתהיה לכולכם החלמה מהירה וכמה שפחות כאבים. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה. לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.